שלום, כתבת וויינט נדל"ן, בילי פרנקל, שלום. ושלום גם לך, יושב ראש לשכת שמאי מקרקעין, חיים מסילתי, שלום אדוני. שלום. בילי, בואי נדבר היום על מגדלים, על ערים שהופכות למגדלים. נכון, אז בעצם ישראל צומחת לגובה, כמו שכולנו יכולים לראות את זה בעיניים בשנים האחרונות, כבר גם מחוץ למרכז הארץ, ובעצם ניתוח ככה מיוחד שנערך על ידי לשכת השמאים עבור וויינט, ככה דירג לנו את הערים המובילות במצעד. אז בעצם נתון ככה באמת מעניין הוא שבחמש שנים האחרונות כל דירה עשירית נבנית במגדל גבוה. וגם מגדל, בואי ננסה... אנחנו מדברים על 16 קומות ומעלה. אבל כן נפריד, יש מתייחסות שונה בין 16 ל-20 קומות ו-21 קומות ומעלה. אז אנחנו נתייחס לבניינים היותר גבוהים של ה-21 קומות. אז בסך הכל רוב הבנייה הרוויה בישראל עדיין נמוכה. כמחצית מהבניינים עדיין נבנים בבניינים של 3-10 קומות, אבל כמו שאמרנו, אנחנו באמת יכולים לראות המון המון, בעצם כמו שציינו, כל דירה עשירית היא במגדל. אז אם נסתכל על תל אביב, ואנחנו מדברים על כ-3,000 ומאה דירות שנבנו במגדלים של 21 קומות בחמש שנים האחרונות. במקום השני נתניה, שככה אנחנו רואים באמת את קו החוף שם, שהשתנה בצורה מאוד מאוד דרמטית, ששם כ-2,000 דירות בחמש שנים האחרונות, בבת ים במקום השלישי הוא כ-1,500 דירות, רמת גן, שככה נראית אולי דווקא בין הערים המובילות, היא רק במקום הרביעי, ופתח תקווה וגני תקווה, שהם גם כ-1,200 דירות, שזה יישובים כפריים קטנים. יש הפתעות? לא רואה שם דימונה, פולה, נצרת, תראי פחות. לא, אשדוד. גם אשדוד לא. היא במקום ה-11. שהיא דומה במפעלים שלה לנתניה. נכון, אבל שם אנחנו עוד לא רואים, ככה היא מחוץ לעשירייה הראשונה. אם נסתכל ב-20 השנה האחרונות... גני תקווה, פתח תקווה זה ערים שככה אפשר ממש גם לראות בעין ש צמחו מבנייה כפרית נמוכה לככה, צמחו מאוד לגובה. בואי נשאל את חיים מסילתי. לפני השאלה של האם זה טוב ליהודים, אתה רואה את הנתונים האלה, זה באמת משהו שבסופו של דבר יכול לפתור את בעיית יוקר המחיה ויוקר הדיור, מצוקת הדיור כאן? אין לנו אלא לבנות לגובה, זאת אומרת, מדינת ישראל לא נעד השטח שלה בשנים הקרובות, ולכן כל מה שנשאר לנו זה פשוט למצות את הקרקעות לגובה ככל שניתן. מה שאני כן חושב שאנחנו נתחיל לראות בשנים הקרובות, זה כמו שבהתחלה ראינו מגדלים רק ממש בתל אביב עצמה, ולאט לאט כמו שאתם רואות אנחנו רואים את חדרה ורחובות ופתח תקווה, ערים שלא היו כל כך בטבלה מתחילות להיכנס לעולם המגדלים, אז יש תופעה שלדעתי גם היא תתחיל לגלוש החוצה, והיא תופעת השימושים המעורבים באותם מגדלים. זאת אומרת, מגדלים שיהיו עם קומת מסחר בקומת הקרקע, משרדים וחיים. אבל יש כמה בעיות. בין השאר לזה שנדמה שהמדינה הזאת לא ערוכה בכלל למגדלים. כמה פקקים, אין בתי ספר, אין תשתיות. מה, המדינה הזאת תקרוס אם זה ימשיך, לא? שלא לדבר על עלויות הניהול המאוד גבוהות. זאת השאלה אחר כך, אבל שאלה... להפך, אבל דווקא העובדה שבניינים בשימושים מעורבים ייבנו בפריפריה, דווקא העובדה הזו יכולה להקל על כל עניין הפקקים, כי אם לאשדודי או לחדרתי יהיו את כל השירותים שהוא צריך במגדל אחד, דווקא הדבר הזה אולי יפתח מעין מרכזוני שירותים כאלה ואחרים שיתרו את הצורך לנסוע כל פעם לתל אביב, רמת גן וגבעתיים. טוב, עדיין הוא צריך לנסוע לשם לעבודה. אנחנו יודעים מה קורה עכשיו במגדלים, בשכונות, בערים במרכז הארץ, שאי אפשר לצאת מהרחוב, אתה מדבר לנסוע לתל אביב, אי אפשר לצאת... אני מדבר על לא לנסוע, אני מדבר דווקא אולי להישאר באזור ולעבוד בו. לא חייבים להגיע לתל אביב כדי לעבוד. זאת אומרת, זה ישנה בכלל את אולי התרבות בישראל. אולי. תרבות העבודה גם. לאט לאט, תרבות העבודה. כבר היום היא התחילה להשתנות. כבר היום באמצעות הלפטופים, אני בטוח שחלק גדול מכם וגם איתנו עובדים באמצעות אמצעים טכנולוגיים שמייתרים נסיעות הלוך ושוב למקומות עבודה כאלה ואחרים. אני מניח שברגע שיהיו מרכזונים כאלה בערי הפריפריה, הדבר אולי לאט לאט ישפר את העניין. וכמו שבילי אמרה, חיים, אולי הבעיה המרכזית ביותר עם מגדלים זה עלויות דמי הניהול הגבוהות, אנשים קונים, אנשים סוחרים, בסופו של דבר, הם לא לוקחים בחשבון את עלויות הדיור, אנחנו יודעים מקומות שונים בעולם, שדווקא מגדלים שנבנו בהתחלה כאיזה מגדלי יוקרה, הפכו לסלאמס. נכון, אז צריך באמת לתת את הדעת. אנחנו יודעים למשל שבפרויקטי פינוי ביני ותמה, היזם שיוזם את הפרויקטים האלה, משאיר לא פעם דירה או שתיים לאותם דיירים, כדי שהם יוזכרנה ויאפשרו דרכם לשלם את דמי הניהול. לאותם דיירים חלשים שנכנסו לפרויקט. נכון, אני מסכים איתך שדמי הניהול זו באמת איזושהי בעיה שצריך לקחת בחשבון, ולכן כדאי שמי שקונה דירות במגדלים ייקח את זה בחשבון. מה שלדעתי יקרה זה שמי שיכול לשאת בנטל הזה באמת יעבור למגדלים, ומי שלא,
יישאר בבניינים היותר נמוכים. מאוד אופטימיים, מצדך. אני אזכיר נתונים מעניינים שבאמת פרסמנו לאחרונה, שעלו בכנס של מכון אלרוב, שכן דיווחנו על זה, שבאמת מלמדים שדווקא בבניינים גבוהים יחסית, עלו דמי הדיור פר דייר עשויה לרדת. עכשיו אנחנו עדיין מדברים פה על מגדלים של טווח של 21 קומות, שזה נחשב טווח ביניים, שם דווקא המלצה הייתה לבנות לגובה של 30 קומות, וגם לשנות את התמהיל, כי בל נשכח שהיום באמת הבניינים האלה כוללים ברובם דירות גדולות, הרבה מאוד פעמים, דירות ארבעה חדרים. מה שחיים פה מספר עליו זה עוד חזון למועד. זאת אומרת, יש המון תוכניות לעירוב שימושים והמון הצהרות מאוד מאוד יפות. אנחנו עוד לא רואים את זה, זה עדיין הרי שינה פריפריאליות עם הפקקים המפורסמים. אתם עוד לא יושבים עם הלפטופ שלהם. אנחנו עוד לא שם, אז... אבל אולי עוד נהיה. זאת השורה התחתונה. בילי, את כמובן תמשיכי לעקוב אחרי כל הסיפורים האלה. תודה רבה גם לך. תודה לך. חיים מסילתי.